שלום וברכה, מסכת ברכות, דף סמך א', עמוד א'. אומרת הגמרא, ואמר רב הונא אמר רב משום רבי מאיר, לעולם יהיו דבריו של אדם מועטים לפני הקדוש ברוך הוא, שנאמר, אל תבהל על פיך, ולבך אל ימהר להוציא דבר לפני האלוהים, כי האלוהים בשמיים ואתה על הארץ, על כן יהיו דבריך מעטים. רב הונא, בשם רבי מאיר, אומר שהפסוק הזה מלמד אותנו שהדברינו לפני הקדוש ברוך הוא תמיד צריכים להיות מועטים. דרש רב נחמן ברב חיסדא, מהי דכתיב וייצר השם אלוהים את האדם? למה כתוב וייצר בשני יהודים? אומרת הגמרא, שני יצרים ברא הקדוש ברוך הוא, אחד יצר טוב ואחד יצר רע. לכן כתוב ביצירה שני יהודים, אחד כנגד יצר טוב, אחד כנגד יצר רע. מה תקיף לרב נחמן בר יצחק? אלא מעתה בהמה דלא כתיב בה וייצר לית ליצרה, מה לבהמה אין יצר רע? והכחזין אנחנו רואים דמזקה ונשחה ובעתה היא מזיקה, היא נושכת, היא בועטת, ודאי שיש לה יצר רע. אלא כדרב שמעון בן פזי, למה יש וייצר? דאמר רב שמעון בן פזי, אוי לי מיוצרי ואוי לי מיצרי. וייצר רומז לנו אחד כנגד היוצר ואחד כנגד היצר, להבדיל כמובן, שאוי לי מיוצרי אם אני לא מקיים את מצוותיו, אני באימה ופחד ממנו, וגם אוי לי מיצרי שהוא כל הזמן תורד אותי, אומר רשי, במחשבות שלי, בתאוות וביצרים הרעים. אינמי, כדרבי ירמיה בן אלעזר, דאמר רבי ירמיה בן אלעזר, דו פרצופים ברא הקדוש ברוך הוא באדם הראשון, שנאמר, אחור וקדם צרתני, אומר רשי, דו פרצופים, שני פרצופים בראו תחילה, אחד מלפניו ואחד מאחריו, ואחרי זה הצלחו לשניים, ועשה מן האחד חווה. זאת אומרת, דו פרצופים, וייצר, הכוונה היא מתכוון לשני הפרצופים, שני הפרצופים שהיו בבריאת האדם המקורית. לאחר מכן הוא כביכול ניסר, חתך, ועשה מזה את חווה. אומרת הגמרא, ויבן השם אלוהים את הצלע, פרק ב' בבראשית, שמתאר שם את בריאת האישה. רב ושמואל, חד אמר פרצוף, וחד אמר זנב. זאת אומרת, ממה הקדוש ברוך הוא, מה זה הצלע? לדעת שניהם הכוונה היא צד, צדדים, כך אומר רשי. אבל אומרת הגמרא, יש מחלוקת איזה צד הוא לקח. האם הוא לקח את הפרצוף שהיה נוסף, כמו שלמדנו, דו פרצופין, או שהוא לקח את הזנב ומזה בנה ועשה את האישה. אומרת הגמרא, בישלמה למנדה אמר פרצוף, זה מסתדר יותר, למה? היינו דכתיב, אחור וקדם צרתני, אומר רשי, לשון צורה, וזה מתכוון לשני הפרצופים. אלא למנדה אמר זנב, מהי אחור וקדם צרתני, איזה יצירה מיוחדת יש כאן. זאת אומרת, למה זה לשון צורה, צרתני זה לשון צורה, איך זה מתאים בזנב? אומרת הגמרא, כדר רבי עמי, דמה רבי עמי, אחור למעשה בראשית וקדם לפורענות. אחור וקדם צרתני זה לשון היצירה בכללותה. זאת אומרת, אחור וקדם, אחור למעשה בראשית, האחרון שנברא במעשה בראשית, אבל הראשון שבא עליו הפורענות. אומרת הגמרא, בישלמה אחור למעשה בראשית, דלא עברי אלא עד מעלי שבתא. אנחנו יודעים שעברה אדם נברא אחרון, ערב שבת, אחרי כל הבריאה נברא אדם. אלא וקדם לפורענות, פורענות דמי, על איזה פורענות מדובר כאן? אילא עם הפורענות דנחש, אם מדובר כאן על הפורענות שאין לנחש, אומרת הגמרא, והתניא, הרי אנחנו יודעים שהנחש נתקלל ראשון ולא אחרון. ואנחנו אמרנו שהאדם היה ראשון לפורענות, לכן לא יכול להיות שזה הפורענות של הנחש. אומרת הגמרא, והתניא, רבי אומר, בגדולה מתחילים מן הגדול, ובכללה מתחילים מן הקטן. בגדולה מתחילים מהגדול, דכתיב, וידבר משה אל אהרון, אל אלעזר, אל איתמר בניו הנותרים, אלעזר ואיתמר בניו הנותרים. זאת אומרת, אנחנו רואים כאן שזה לפי הסדר. זאת אומרת שבגדולה, כאשר הקדוש ברוך הוא פונה אליהם לעניין מנחות, המנחה שמשלה צריך להקריב עוד, פונה אליהם לפי סדר גדולתן. ובכללה מתחילים מן הקטן, בתחילה נתקלל נחש, ולבסוף נתקלל החווה, ולבסוף נתקלל אדם. זאת אומרת, אנחנו רואים שזה לפי החשיבות, קודם כל הנחש, ובסוף אדם. אלא, אומרת הגמרא, מה זה הקדם לפורענות? מתי הוא היה הראשון לפורענות? אלא פורענות דמבול, דכתיב, ימח את כל היקום אשר על פני האדמה, מאדם ועד בהמה. זאת אומרת, רואים כאן שקודם אדם, ורק לאחר מכן הבהמה. בריש האדם והדר בהמה. בישלמה אומרת הגמרא, למאן דאמר פרצוף, היינו דכתיב וייצר בשני יהודים, אלא למאן דאמר זנב, מהי וייצר? שוב אנחנו רואים שהוייצר מתאים יותר לפרצופים. מה זה קשור וייצר בזנב? אומרת הגמרא, כדרב שמעון בן פזי, דאמר בשמעון בן פזי, אוי לי מיוצרי, אוי לי מיצרי. ולא, כמו שאנחנו הסברנו, בשני פרצופים. אומרת הגמרא,
בישלמה למאן דאמר פרצוף, היינו דכתיב זכר ונקבה ברעם בפרק א', אלא למאן דאמר זנב, מהי זכר ונקבה ברעם? אם אתה מסביר שאדם נברא שני פרצופים, אני מבין מה זה זכר ונקבה. אם אתה אומר שבעצם האישה הייתה הזנב במקור של אדם הראשון, אם כן, איך זה יכול להיות זכר ונקבה ברעם? אלא אומרת הגמרא, כי דרבי אבאו, דרבי אבאו רמי, שהוא הקשה. כתיב זכר ונקבה ברעם, וכתיב כי בצלם אלוהים עשה את האדם, שמשמע לו כאן שהאדם זה בלי הנקבה. אם כן, איך זה יכול להיות? הכיצד? בתחילה עלה במחשבה לברות ב', ולבסוף לא נברא אלא אחד. באמת חשב, פרק א' מבטא את המחשבה האלוקית שזכר ונקבה ברעם, כך הוא רצה לברוא אותם, ולאחר מכן יצר רק את האדם. בישלמה למאן דאמר פרצוף, היינו דכתיב ויסגור בשר תחתנה. אני מבין למה כשהוא מזיז פרצוף ממקום אחד, הוא צריך לסגור בשר שלם תחתנה. אלא למאן דאמר זנב, מהי ויסגור בשר תחתנה? הרי לא מדובר כאן, זנב זה כבר דבר שנמצא בחלק מהגוף, מוציא אותו, ממילא זה נסגר לבד. אומרת הגמרא, אמר רבי ירמיה, ותימר רב זביד ויתימר רב נחמן בר יצחק, לא נצריכה לה למקום חתך, באמת מדובר על אותו מקום שהזנב נחתך בו, על זה נאמר, ויסגור בשר תחתנה. בישלמה למאן דאמר זנב, היינו דכתיב ויבן. אני מבין למה כתוב ויבן כשהוא לוקח זנב ועושה ממנו את חווה. אבל למאן דאמר פרצוף, מהי ויבן? אם מדובר שפרצוף כבר היה, הוא רק ניסר וחתך, אז הוא לא בנה. למה שייך פה הלשון של ויבן? אומרת הגמרא, לכדי רב שמן במנסיה, דדרש רבי שמן במנסיה, מהי דכתיב ויבן השם את הצלע? מלמד שקלעה, קלעה הקדוש ברוך הוא לחווה, והביאה לאדם, קלעה את שערותיה, עשה את שערותיה יפות, ו... הביאה לאדם הראשון, שכן בקרחי הים קוראים לקליעת הבנייתה, קליעת השיער נקראת בנייה, אז ויבן מכוון כלפי קליעת השיער, ושם הקדוש ברוך הוא הביא את חווה יפה ומהודרת לפני אדם הראשון. דבר אחר, ויבן, אמר רב חסדא ואמר לה בבתי דתנא, מלמד שבנאה הקדוש ברוך הוא לחווה כבניין אוצר. מה האוצר זה? קצר מלמעלה ורחב מלמטה. האוצר, הכניסה שלו קטנה, תחולה שלו גדולה כדי לקבל את הפירות. אף אישה קצרה מלמעלה ורחבה מלמטה, הכוונה היא לבית הרחם של הרחב כדי לקבל את הוולד. ויביאה אל האדם, אמר רבי ירמיה בן אלעזר, מלמד שנעשה הקדוש ברוך הוא שושבין לאדם הראשון. הוא הביא אותה אל האדם, פירושו הוא עשה לו חופה וקידושין והביא אותה כמו שושבין אל אדם הראשון. מכאן לימדה תורה דרך ארץ, שיחזור גדול עם קטן בשושבינות ואל יראה לו. זאת אומרת, גם גדול צריך לעשות עם הקטן את השושבינות, כמו שהקדוש ברוך הוא עשה שושבינות לאדם וחווה כאשר הוא הביא את חווה אל האדם. ולמאן דאמר פרצוף, היי מינה יושג ברישא. מי הלך שם לישון? לאן הולכים? אם יש פרצוף קדימה ואחורה, אז לאיזה כיוון הולכים? אמר רב נחמן בר יצחק, מסתברא דגבר סגי ברישא. מסתבר שהגבר הלך בראש, לעמד דתניא, לא יהלך אדם אחורי אישה בדרך, ואפילו אשתו. אומר רש"י, יש גנאי שהוא ילך אחרי אשתו. נזדמנה לו על הגשר, יסלקנה לצדדים. וכל העובר אחורי אישה בנהר אינו חלק לעולם הבא. אם נזדמנה לו לגשר, היא באה מולו, הוא צריך לזוז לצדדים כדי שהיא לא תהיה מולו. העובר אחורי אישה בנהר, מדובר כאן אומר רש"י באשת איש, שאז היא צריכה להרים את מחצלותיה כדי שהיא תוכל לעבור בנהר, והוא מסתכל בה, אין לו חלק לעולם הבא. תנו רבנן, המרצה מעות לאישה מידו לידה כדי להסתכל בה, עושה את זה כדי להסתכל בה, אפילו יש בידו תורה ומעשים טובים כמשה רבנו, לא ינקה מדינה של גיהנום, שנאמר יד ליד לא ינקה רע. לא ינקה מדינה של גיהנום שזה רע, יד ליד שהוא מרצה מעות מידו לידה כדי להתבונן בה. אמר רב נחמן, מנוח עם הארץ היה, למה? דכתיב, וילך מנוח אחרי אשתו, כמו שלמדנו, לא הולכים אחרי אישה. מה תקיף לרב נחמן בר יצחק? אלא מעתה גבי אלקנה דכתיב, וילך אלקנה אחרי אשתו, וגבי אלישה דכתיב ויקום וילך אחריה, החנמי אחריה ממש, מה אלקנה ואלישה לא ידעו את זה? אלא אחרי דבריה, הכוונה היא ואחרי הצתה. אחרי שהם הלכו אחריהן, הכוונה היא שהם הלכו אחרי הצטם, אחרי דבריהם, לא ממש פיזית הם הלכו אחריהן. הכנה מאחרי דבריה ואחרי הצטה, גם כשמנוח הלך אחרי אשתו, הוא הלך אחרי הצטה שהיא אמרה לו, הנה מגיע מלאך האלוהים. אמר רב אשי, ולמיידק אמר רב נחמן, מנוח עם הארץ היה לשיטתו שהוא היה באמת עם הארץ, אפילו בירב נמי לא קרה, אפילו מה שבתינוקות של בית רבן קוראים הוא לא ידע, שנאמר, ותקום רבקה ונערותיה, ותרכבנה לגמלים ותלכנה אחרי האיש ולא לפני האיש. אמר רבי יוחנן, אחורי ארי
ולא אחורי אישה. עדיף ללכת אחורי אריה ולא אחורי אישה. אחורי אישה ולא אחורי עקום. עדיף ללכת אחורי אישה ולא ללכת אחרי עבודת כוכבים ומזלות. אחורי עקום ולא אחורי בית הכנסת בשעה שהציבור מתפללים. עדיף ללכת אחורי עקום ולא לעבור מאחורי בית הכנסת בשעה שהציבור מתפללים. אומר רש"י שזה נראה כפורק עול ומבזה את בית הכנסת. זה כבר למדנו בפרק הראשון. ולא אמרנו נדלות דרי מידי. זאת אומרת, לא, אנחנו לא אומרים את כל האיסור הזה של אחורי בית הכנסת, אלא אם הוא לא נושא מסע. וידרמיד אל איתלן בה, אם הוא נושא מסע, אנחנו מבינים שהוא לא יכול להיכנס לבית הכנסת, כיוון שהוא עסוק בנסיעת מסע. ולא אמר הנדלי כפיתך אחרינה, גם את זה אנחנו לא אומרים אם אין פתח אחר לבית הכנסת, וזה הפתח היחיד. אבל אי כפיתך אחרינה לאיתלן בה, אומרים בטח הוא ייכנס מהפתח השני, לכן אין בעיה שהוא יעבור דרך הפתח הזה. ולא אמר הנדלו רחיב חמרה, ושוב, אם הוא רוכב על חמור, מבינים שהוא לא יכול להיכנס ככה לבית הכנסת. אבל רחיב חמרה לאיתלן בה. ולא אמר זה לא מנח תפילין, אבל מנח תפילין לאיתלן בה, ברור שאם הוא מניח תפילין זה לא, אין ביזיון בזה שהוא לא נכנס לבית הכנסת, כי ברור שהוא מקבל עליו עול מלכות שמיים. אמר רב, יצר הרע דומה לזבוב ויושב בין שני מפתחי הלב, שנאמר זבובי מוות יבאיש, יביע שמן רוקח. זבובי מוות, הכוונה היא לאותו זבוב שהוא יצר הרע, והוא יבאיש את אותו דבר חשוב, שמן רוקח, שזה הדבר חשוב, זה הזבוב בפתחי הלב. ושמואל אמר, כמין חיטה הוא דומה, למה? שנאמר לפתח חטאת רובץ, חטאת זה כמו חיטה, ולכן הוא אומר הוא דומה לחיטה. תנו רבנן, שתי כליות יש בו באדם, אחת יועצתו לטובה, ואחת יועצתו לרעה, ומסתברא דטובה לימינו, ורעה לשמאלו, דכתיב לב חכם לימינו, ולב כסיל לשמאלו. תנו רבנן, כליות יועצות, הן יועצות את הלב, תעשה כך ואל תעשה כך. לב מבין, אנחנו מכירים את זה מפסוקים, אברך השם את השם אשר יעצני, אומר רש"י, אף לילות יסרוני חיליותיי, והלב מבין, כתוב בפורש, ולבבו יבין ושב ורפלו. לשון מחתך, כוונה את הדיבור להוציא בשפתיו, פה גומר ושת, ושת, סליחה, מכניס ומוציא כל מיני מאכל, קנה, הקנה שבגרון מוציא את הכל, ריאה שואבת כל מיני משקין, למרות שהם אומר רש"י, למרות שהם נכנסים בקרס, אז זה דרך הוושת הריאה מוצצתן ושואבתן מבעד לדופני הקרס. כבד כועס, מרה זורקת בו טיפה ומניחתו, המרה זורקת לכבד טיפה כדי להרגיע את כעסו. תחול שוחק, קורקבן תוכן, אומר רש"י, תוכן את המאכל. קיבה ישנה, עכשיו יש כאן דבר מעניין מאוד, הקיבה ישנה והאף נאור. אומרת הגמרא, אם אף נאור, אז נאור ישן. יש כאן ברש"י כמה הסברים איך להסביר את המשפט הזה, נסביר לפי הלשון האחרון של רש"י. אומרת הגמרא, אם הקיבה ישנה, אף נאור, נאור ישן. אם האף נאור, למרות שהקיבה ישנה, היא מתעוררת מזה שהאף נאור, ואז יוצא ששניהם ערים. ישן הנאור, אבל אם הקיבה ישנה, וגם האף ישן, נמק והולך לו, חס ושלום ימות. זה חלק ממה שמופיע בברייתא במשפט הבא, תנא, אם שניהם ישנים, גם הקיבה וגם האף, או שניהם נאורים, מיד מת, כך אנחנו מכירים את זה. תניא, רבי יוסי הגלילי אומר, צדיקים יצר טוב שופטן, שנאמר, וליבי חלל בקרבי. ככה דוד המלך אומר על עצמו, שיצר רע ראו כמת, שאני יכול לקוף אותו למה שאני רוצה. ואז יצר טוב שופטן. רשעים לעומת זה, יצר רע שופטן. כן, כמובן צדיקים יצר טוב שופטן, רשעים היצר רע שופטן, שנאמר, נאום פשע לרשע בקרב ליבי, אין פחד אלוהים לנגד עיניו. רש"י מסביר כאן פירוש יפה, שהרשע הזה זה יצר רע. יצר רע אומר לו, אין פחד אלוהים, אל תפחד מאלוהים, ולכן ממילא הוא בעצם עושה מה שהוא רוצה. בינוניים, זה וזה שופטן, שנאמר יעמוד לימין אביון, להושיע משופטי נפשו. יש גם טוב וגם רע, והוא יעמוד לימין האביון, להושיע אותו, זה בבינוניים. אמר רבא, כגון אנו בינוניים, רבא אומר על עצמו שהוא בינוני. אמר לאביי, אילו שוויק מר חי לכל בריאה, אם אתה אומר שאתה בינוני, אז מה נשאר לנו? אנחנו אין צדיק גמור בעולם. ואמר רבא, לא עברי אלמה, אלא לרשעי גמורי או לצדיקי גמורי. העולם נברא או לרשעים גמורים או לצדיקים גמורים. הגמרא תסביר עוד מעט שהצדיקים הגמורים יש להם את כל העולם הבא, ולרשעים הגמורים יש להם את כל העולם הזה. ממילא העולם נברא או לאלה או לאלה. אמר רב, הליד האיניש בנפשי, אם צדיק גמור או אם לאו, אדם חייב לדעת אם הוא צדיק גמור או לאו, כי אם הוא רוצה שיהיה לו חלק בעולם.
אמר רב, אפשר גם לקרוא את זה כמובן בתמיהה, לידא איניש בנפשי, האם אדם יכול לדעת אם הוא צדיק גמור, משמע שזה לא בתמיהה כאן. אמר רב, לא עברי אלמה, אלא לאחאב בן עומרי, ולרבי חנינא בן דוסא. לאחאב בן עומרי העולם הזה, שהיה עשיר מאוד, ולרבי חנינא בן דוסא, שהיה צדיק מאוד, העולם הבא. ואהבת את השם אלוהיך. תניא רבי אליעזר אומר, אם נאמר בכל נפשך, למה נאמר בכל מאודיך? מאודיך זה ממון לפי הפירוש הזה. ואם נאמר בכל מאודיך, למה נאמר בכל נפשך? למה צריך את שניהם? אלא אם יש לך אדם שגופו חביב עליו מממונו, לכך נאמר בכל נפשך. ואם יש לך אדם שממונו חביב עליו מגופו, לכך נאמר בכל מאודיך, בכל דרך, בכל אישיות של אדם, אחד שאוהב יותר את גופו, אחד שאוהב יותר את ממונו, תמיד צריך לאהוב את השם יותר ממה שהוא אוהב. רבי עקיבא אומר, בכל נפשך, אפילו נוטל את נפשך, כפי שהגמרא תתאר כאן. תנו רבנן, פעם אחת גזרה מלכות הרשעה שלא יעסקו בתורה, ישראל בתורה, בפפוס בן יהודה. הוא מצאו לרבי עקיבא שהיה מקהיל קהילות ברבים ועוסק בתורה, לא סתם עוסק בתורה, אלא מקהיל קהילות ברבים ועוסק בתורה. אמר לעקיבא, אי אתה מתיירא מפני מלכות? מה אתה לא מפחד מפני המלכות? אמר לו, אמשול לך משל למה הדבר דומה. לשועל שהיה מהלך על גב הנהר, וראה דגים שהיו מתקבצים ממקום למקום. אמר להם, מפני מה אתם בורחים? הוא ראה אותם כל הזמן בורחים, שאל אותם, למה אתם בורחים? אמר לו, מפני רשתות שמביא עלינו, בני אדם, אם אנחנו לא נברח, יתפסו אותנו. אמר להם, רצונכם שתעלו ליבשה ונדור אני ואתם, כשם שדרו אבותיי עם אבותיכם, אתם רוצים אולי לעלות לפה, אני אשמור עליכם ונדור ביחד? אמרו לו, אתה הוא שאומרים עליך, פיקח שבחיות, לא פיקח אתה, אלא טיפש אתה. ומה במקום חיותם אנו מתייראים, במקום מתעתנו על אחת כמה וכמה, אם כאן כשאנחנו יכולים לחיות, אנחנו צריכים לברוח, מקום שאם תעלה אותנו לשם, אנחנו נמות על אחת כמה וכמה. אף אנחנו עכשיו, כך אומר רבי עקיבא לפפוס בן יהודה, שאנו יושבים ועוסקים בתורה שכתוב בה, כי הוא חייך ואורך ימיך, כך, אם זה מה שקורה לנו כשאנחנו עוסקים בתורה, אם אנו הולכים ומבטלים ממנה לחת כמה וכמה, אם כשאנחנו עוסקים בתורה, רודפים אותנו, בוודאי אם נפסיק לעסוק בתורה, ירדפו אותנו עוד יותר. אמרו, לא היו ימים מועטים עד שתפסו לרבי עקיבא וחבשו בבית האסורים. ותפסו לפפוס בן יהודה וחבשו אצלו. יצא שהם ישבו ביחד בבית הכלא. אמר לו, פפוס, מי הביא לך לכאן? שאל אותו רבי עקיבא, מה הביא אותך לכאן? אמר לי, אשריך רבי עקיבא, שנתפסת על דברי תורה. אוי לו לפפוס, שנתפס על דברים בטלים. בשעה שהוציאו את רבי עקיבא להריגה, זמן קריאת שמע היה, והיו סורקים את בשרו במסרקות של ברזל, והיה מקבל עליו עול מלכות שמיים. זה היה זמן קריאת שמע, והוא כדרכו קורא קריאת שמע באותו הזמן. אמרו לו תלמידיו, רבינו עד כאן, אתה מסוגל לזה עוד לקרוא קריאת שמע כשזה מה שעושים לך? אמר להם, כל ימי הייתי מצטער על פסוק זה בכל נפשך, כפי שהוא אמר, אפילו נוטל את נשמתך. אמרתי, מתי יבוא לידי והקיימנו? ועכשיו שבא לידי לא הקיימנו, היה מעריך באחד שבסוף שמע ישראל, עד שיצאה נשמתו באחד. יצאה בת קול ואמרה, אשריך רבי עקיבא, שיצאה נשמתך באחד. אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, זו תורה וזו שכרה, ממתים ידך השם, ממתים מחלת, פסוק בתהילים י"ז. אמר להם, חלקם בחיים, זה ממש המשך הפסוק, וכאילו הקדוש ברוך הוא עונה להם, אל תדאגו, חלקו של רבי עקיבא בחיים. יצאה בת קול ואמרה, אשריך רבי עקיבא, שאתה מזומן לחיי העולם הבא. לא יקל אדם את ראשו כנגד שער המזרח, למה? שהוא מכוון כנגד בית קודשי הקודשים. אמר רב יהודה אמר רב, לא אמרו אלא מנצפים ולפנים וברואה. זאת אומרת, מה שאסור לעשות, מה שאסור להקל ראש, עוד מעט נראה שגם אסור לעשות את צרכיו, זה כאשר הפנים שלך מכוונות לאותו מקום, מן הצופים אומר רש"י ממקום שבו רואים את הר הבית, וכשהוא רואה, לא כשזה נמוך, ויש הר או גבעה או גדר שמסתירים לו. איתמר נמי אמר רבי אבא ברידא רבי חייא בר אבא, הכי אמר רבי יוחנן, לא אמור אלא מן הצופים ולפנים וברואה, ובשאין גדר, ובזמן שהשכינה שורה כשהר הבית, יש בו את בית המקדש בתפארתו. תנו רבנן, הנפנה ביהודה לא יפנה מזרח ומערב אלא צפון ודרום, ובגליל לא יפנה אלא מזרח ומערב. הכיוונים כאן הם פשוטים.
אם בית המקדש נמצא בחלקו של יהודה, ורצועת יהודה בעצם נמשכת על פני כל רוחב של ארץ ישראל, רצועת שרה על פני כל רוחב הארץ. זאת אומרת, אם אתה נמצא בגליל, בית המקדש נמצא בעצם מדרום לך. לכן אסור לך להתפנות דרום או צפון, כיוון שאו האחוריים שלך או הקדימה שלך יהיו פרועים כלפי בית המקדש. לכן מה שצריך לעשות זה להתפנות מזרח ומערב, וכך רק הצדדים שלך יהיו פרועים. אבל אם אתה ביהודה, אם תיפנה מזרח או מערב, אז שוב אתה תהיה פרוע כלפי בית המקדש. לכן ביהודה צריך להיפנות צפון ודרום. העיקר הוא שלא תהיה פרוע כלפי בית המקדש. בגליל, דרום, בדרום לכיוון צפון, ביהודה לכיוון מזרח או מערב. אומרת הגמרא, ורבי יוסי מתיר, שהיה רבי יוסי אומר, לא אסור אלא ברועה ובמקום שאין שם גדר, ובזמן שהשכינה שורה. וחכמים אוסרים, אומרת הגמרא, אמרנו בתנא קמא שחכמים אוסרים, מה חכמים אוסרים בסוף הברייתא מוסיפים לנו? אומרת הגמרא, חכמים היינו תנא קמא, אלא, אומרת הגמרא, איכא בינהו צדדים. צדדים, רבנן, אחרונים בברייתא התירו. מה הכוונה התירו? הם אמרו שהצדדים אין צורך להקפיד עליהם. הכוונה היא רק אתה מול ירושלים, לא משנה איפה אתה נמצא, אתה אסור להיפנות. אבל אם אתה בצדדים, הכוונה היא קצת נוטה מכיוון ירושלים, גם ביהודה אתה יכול מזרח ומערב, וגם בצפון אתה יכול דרום וצפון. לא בכל הצפון צריך להקפיד על צפון ודרום, אלא רק להיפנות מזרח ומערב, כי אם אתה מול ירושלים אסור, אם אתה לא מול ירושלים מותר. לעומת זה רבי יוסי אמר בכלל מותר, כל עוד אתה לא רואה את הר הבית וזה לא זמן שהשכינה שורה, מותר לך להיפנות כנגד הר הבית. אומרת הגמרא, תניא אידך. עכשיו אומרת הגמרא תניא אידך, שהוא בעצם דומה מאוד ללישנא קמא חוץ מהסיפא שלו. תניא אידך, הנפנה ביהודה לא יפנה מזרח ומערב, אלא צפון ודרום, כמו שהסברנו. ובגליל צפון ודרום אסור, אבל מזרח ומערב מותר, כי אז הוא לא יהיה לכיוון ירושלים. ורבי יוסי מתיר, שהיה רבי יוסי אומר לא אסור אלא ברועה. רבי יהודה אומר בזמן שבית המקדש קיים אסור, בזמן שאין בית המקדש קיים מותר. רבי עקיבא אוסר בכל מקום לכיוון ירושלים, בכל מקרה, גם בזמן שהוא רואה, גם בזמן שהוא לא רואה, גם בזמן שהשכינה שורה, גם בזמן שהשכינה לא שורה, אסור בכל מצב. רבי עקיבא אומר את הגמרא, היינו תנא קמא, איכא בינהו חוץ לארץ. רבי עקיבא מחמיר שגם בחוץ לארץ לכיוון ירושלים אסור להיפרע ולהיפנות. אומרת הגמרא, רבא הבו שדיה ללבני מזרח ומערב. רבא היה מסדר את האבנים שעליהם הוא יושב לעשות את צרכיו לכיוון מזרח ומערב. אז על הבעיה, ישדנו צפון ודרום, היה שם אותם לצפון ודרום. עכשיו, אם הוא נמצא בבבל, אז אם הוא שם מזרח ומערב, הוא לא יושב לכיוון ירושלים. אומרת הגמרא, אבל אז על הבא ישדינו צפון ודרום, על רבא תרצינו, אמר מה נאי דקה מצער לי, מי עשה לי את השינוי הזה, מי מצער אותי? אנא כי רבי עקיבא סבירה לי, דאמר בכל מקום אסור. אני סובר כמו רבי עקיבא שבכל מקום אסור להיפנות לכיוון ירושלים, ולכן אומרת הגמרא הוא היה מקפיד על הלבנים שלו שלא יהיה לכיוון ירושלים. כדאי להסתכל כאן ברשי באורך בהסברים, גם לגבי בבל וגם לגבי הגליל ויהודה. עד כאן.